נראה כי חלק מדור הערבים הנוכחי כבר פחות חושש להתגאות בנרטיב ובזהות שלו כפלסטיני. אני חש מהפעילות הפוליטית שלי בבתי ספר במגע עם הגיל הזה, יותר ויותר אני חש שיש גיל שאומר אני פלסטיני. אלא שבקרב אותם צעירים ההרגשה היא שהממסד ממש נאבק בזכותם להגדרת זהות עצמית. أنا بقدر أقول لحالي أعرف عن حالي فلسطينية. الدولة يعني بتحاول تزرع بمخنا هذا الخوف وهذا الاضطراب هذا يعني الشكوك وال بتفكرنا مش بحاجة نعرف عن حالك فلسطينية. هذا بالضبط الدولة بدها إياه بدها إياه نفكر. מה קורה כשהערבים המתגאים בזהותם מנסים להגיע אל המיינסטרים? כדי לבדוק זאת, אין במה מתאימה מכך מאשר ההופעה של תאמר נפאר בחיפה. בה הזהות הפלסטינית פוגשת את היהודית-ישראלית. אנחנו לא רוצים אותה פה. יגדיר את עצמו איך שבא לו, אנחנו יודעים שיש מדינה אחת, מדינה יהודית. המדינה הזאת היא של עם ישראל. אני לא מקבל את ההגדרה הפלסטיני, יש ערבי ישראלי. זה מה שיש. אני הגעתי היום על הדבר הזה, כדי להראות שיש ערב בחפוש מהתהליכים שלהם, ובעזרת אללה יהיה בס מניח. انت عربي بفهم اللي بيستحيش بهويته وبيستحيش انه هو عربي، كيف بتعرف حالك؟ انا احرف حالي كعربي مسيحي فلسطيني. اذا بتيجي للهويه فلسطيني عايش باسرائيل، لانه للاسف هذا الوضع، فاهم شو قصدي؟ دعم لتامر ودعم لانه احنا عرب، لازم ندعم هذا الشخص اللي هو مش مستحب عربيته ومتفائل انه هو عربي وبيجي بقدم كل جرأة. למה המדינה צריכה לשתף פעולה עם אנשים שמעוררים לאומנות פלסטינית? אלא שגם בהתלהטות היצרים הצלחנו למצוא ישראלים התומכים בזכותם של ערבים להגדיר עצמם כפלסטינים, גם אם זה מלווה בהסתייגות מסוימת. לי אין קושי עם איך שהוא מגדיר את עצמו, כי בתפיסה שלי כל אחד יגדיר את עצמו איך שהוא רוצה. זה בסדר. אני חושבת שזו טעות בעיניי שהוא מגדיר את עצמו כפלסטיני בשעה שהוא גר במדינת ישראל, מבקש תקציבים מקרנות ישראלים, אבל אני לא אשנא בן אדם או ידיר בן אדם רק בגלל שהוא רואה את הזהות שלו אחרת. הקהל החצוי, זה הערבי וזה היהודי, משולב לגמרי. כשהוא שר על העלבונות שיהודים מתיחים בערבים, ערבי אינדיאני, ערבי ברברי, ערבי מסריח, הוא משקף לקהל טעימה מהמציאות המורכבת שאיתה מתמודדים ערבים אזרחי ישראל. אני חוד נסטני, חוד לוסי אהריש, מתלן, אני ג'ד בחקי. הנה היא סמל. هلا واحد من المتظاهرين هون صرخ بوجهي قال لي تبيو ولما يبيو تخش يبيو عربي اخر مناسب لهم من يختاروا العربي يعني انه مش العربي الفلسطيني ما خصش مناسب انهم يختاروه هم يعني هنا مثلا بيقولوا لي مرات هاي لوسي هاريش بفوت على لوسي هاريش ما بعرفش 100,000 فولور بالفيسبوك ولا عربي تقريبا يا زلمه 250,000 مش لسه 250,000 شوف اللي هذا كل كفود اتمرتسجة تعرفين نخون ولا عربي قال أهمية ولا يعني إنه هم من يختاروا إنه أبو مازن مين مختاروا مين بده إياه يتعامل معه يعني بالآخر بدهم هم من يشوفوا بدهم العربي اللي يمشي حسب كيف ما هم من شايفين العربي الإسرائيلي العربي الإسرائيلي אין מה לעשות. הזהות היא מרכיב כל כך מהותי בנו כבני אדם. לא משנה כמה אנשים עלולים לא לאהוב זאת או אפילו לשנוא את זה. יותר ויותר ערבים ממשיכו לקרוא לעצמם פלסטינים. אולי אלה מתנגדים לכך, לתאמר היה משפט תגובה הולם בסוף ההופעה.
Sorry.